קטע, אני מכירה כבר שנתיים מקורס עודכן עד 2014, אפריל 14. ווואי, עדן מההתחלה הייתה פשוט אדירה, כזה רק צחוקים, רק שמחת חיים וכלילות, ופשוט הביאה את השפיציות לקורס, מה שנקרא, עוד מקורס אמיר אני מניחה. אבל בטח הייתה שם בצוות גבוה, אין מה לומר. וזהו, אני ממש אוהבת אותה, ובא לי לאחל לך, עדן, היי, בהצלחה. וחתיכת עקצת את כל מחזור מרץ עם קורס אמיר שלך, ואת טסה לך מוקדם, וזהו. נוטה לחיים שלי, שחרור נעים, אוהבת אותך המון המון ומתגעגעת, מחכה לראות אותך כבר. טוב, עדן יקרה, אני רוצה לאחל לך מלא מלא בהצלחה באזרחות היפה שהולכת להיות לך. אני רוצה להגיד לך כמה מילות תודה על התקופה שלי איתך. קודם כל על הקבלת פנים המדהימה שהגעתי לפלוגה והרגשתי שההתאהבות הראשונית שלי זה בזכותך, בעצם בזכות האור שהחדרת בי על כמה שהפלוגה הזאת מדהימה ועל כל האמונה שיש לך בכל מה שאת עושה. אני מרגישה שהיית בשבילי דמות פשוט ללמידה, כמו המילים שיוצאות לך מהפה, שהן פשוט מילים יקרות. כל דבר שאת אומרת הוא אמיתי, הוא מהלב שלך, רואים שהוא נכון, שהוא משהו שמלווה אותך, שזה לא עוד משהו שיוצא לך סתם, כי צריך להגיד. אני מרגישה שאת בשבילי דמות שתלווה אותי גם בפיקוד, גם בחיים, עם כל מה שאת, עם הציניות, עם האהבה, עם החיוך, עם הכעס ועם המלא מלא מלא אמת שיש בך. מאחלת לך מלא מלא בהצלחה ואוהבת אותך כל כך. את תהיי לי חסרה, אוהבת אותך. אהלן עדן, מה העניינים? רציתי להגיד לך קודם כל תודה על התקופה הנפלאה הזאת בקורס אמיר שהיית הסמלת שלי, ונהניתי איתך מאוד, והיית אחלה סמלת ועזרת לי גם מאוד. וזהו, את משתחררת, יאללה. מאחל לך הצלחה בשחרור. וזהו, את כוזרת החוגר, יאללה. מאחל לך המון בהצלחה. אני מאמין שגם תצליחי באזרחות. ואוהב אותך. ביי. טוב, עדן, וואי, אני לא נסעת מסתחררת. כאילו אני ממש שמחה בשבילך, כי אני יודעת כמה רצית את זה, אבל מצד שני אני קצת אנוכית וממש לא בא לי שזה יקרה. סתם, אבל אני באמת ממש ממש שמחה, כאילו אני באמת זכיתי שאת היית כאילו בין האנשים שכזה קיבלו אותי בפלוגה, ושהיית סמלת שלי במחזור הראשון שלי, ואני חושבת שאת יודעת גם בלי הרבה מילים כמה אני מעריכה אותך וכמה דברים טובים אני חושבת עלייך ואיזה בן אדם את, כאילו, ובאמת המילה זכיתי כאילו נשמעת כזה אולי טיפה קלישאתית, אבל באמת באמת זכיתי שהיית סמלת שלי וזכיתי שהיית בפלוגה שאני הייתי מפקד בה, ובטח שבמחזור הראשון שלי. אז ככה ממש ממש תודה, ואני מאחלת לך מלא בהצלחה, ואני אתגעגע אלייך בטירוף, את לא מבינה אפילו כמה למדתי ממך וכמה שאהבתי ממך, ואני פשוט אוהבת אותך, ואת באמת המנטור שלי לחיים, ווואי, אני ממש אתגעגע אלייך, ותהי לי חסרה, ושתהיה לי סמלת אחרת, איזה מוזר, לא בא לי. אבל אני בטוחה שתעשי מלא דברים טובים באזרחות, וכאילו לא משנה במה תעסקי ואיפה תהיי, כולם יתאהבו בך, כי את בן אדם כזה, ואני מחכה כבר לראות כמה דברים טובים ומדהימים תעשי, ואני אוהבת אותך מלא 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 מלא. באמת, הכי שבעולם, אני רוצה לאחל לך הצלחה באזרחות. את היית אחלה שסמלת ולמדת אותנו מלא דברים, ועל זה תודה רבה רבה. עדן שלי, חיים שלי, שחורה שלי. אני לא מאמינה שאת משתחררת. תודה שהיית האחות הגדולה שלי. אני אוהבת אותך. את המפקדת הכי טובה בעולם. עדן שלי, חיים שלי, שחורה שלי, אני לא מבינה שאת משתחררת, תודה שהיית האחות הכי טובה בעולם, באמת. שנייה, אני מנסה להגיד מה שהם אמרו. אני אוהבת אותך ואת המפקדת הכי טובה שיש, ועכשיו בנימה קצת יותר אופטימית, לא אופטימית, הבנתי, בנימה קצת יותר רצינית, אני הכי אותך בעולם, את מלכת העולם, באמת את הכי מיוחדת בעולם, ואני בטוחה שאת ממש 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 טובה בכל דבר שתעשי, ואת זכות לכל מי שפוגש אותם. בהצלחה!
היפה שלי, סוף סוף אני משתחררת. אז קודם כל כולנו יודעים כמה צה"ל זכה בך והחיילים שלך, ואת מדהימה, ואני מאחלת לך הרבה בהצלחה באזרחות, למרות שאני יודעת שתעשי את זה בעיניים עצומות. וזהו, אני אוהבת אותך מלא, מתגעגעת אלייך. מה אני כבר אאחל לילדה שיש לה הכל? סתם. ושאני אאחל בהצלחה וכל הדברים האלה. אני רוצה להגיד לך שבאדם מדהים, באמת קיבלת אותי לפלוגה הזאת בצורה אחרת ושונה. עם כל הקשיים שהיו לי, תמיד היית שם להקשיב ולעזור ולתמוך. כאילו אם זה הצחוקים והשיחות בלילה, וסתם לשבת ולדבר, כאילו זה ממש לא מובן מאליו. אני רוצה להגיד לך שזכיתי להכיר אותך ולהכיר באדם מיוחד ומדהים, שיש לך את הדרך שלך ואת לא רואה בעיניים ולא אכפת לך משום דבר, כשטוב להכיר, כאילו יש לך כל כך הרבה טוב. אני גאה שיצא לי להכיר באדם כמוך ושיצא לי להכיר אותך, ואני מאחלת לך המון בהצלחה לכל מקום שתלכי אליו. תביאי את מי שאת, את הטוב שבך, את הקסם שיש בך ואת השטויות והצחוקים, ובטוחה שהם יתאהבו בך. אז מאחלת לך המון בהצלחה, מה זה בשחרור בכללי כאילו, וזהו, אוהבת אותך בטירוף עדן, כפרה עלייך, אין כמוך. היי עדן, רציתי להגיד לך קודם כל תודה. זו הייתה תקופה קשה ואינטנסיבית, אבל באותה מידה גם תקופה מאתגרת ומשמעותית. באמת עזרת לנו והחדרת בנו מוטיבציה, ורצית שיהיה לנו את הכי טוב, שיהיה לנו את השירות הכי משמעותי. באמת תודה, ואני רוצה לאחל לך בהצלחה באזרחות, ושתהני מכל רגע. היי עדן, אז קודם כל אני תוהה לעצמי מה אפשר להגיד לפושטקית קטנה שכמוך. אז קודם כל, את מודעת לזה שהיית החלום שלי. מהרגע שהגעתי לסער היה לי חלום שאת תהיי אצלי במחלקה. אז אני מודה, ואני רוצה להגיד לך שבאמת זכיתי שהיית איתי, לא פחות מאשר שאת זכית שהיית איתי כמובן. זהו, דבר אחד אני אגיד לך לקראת האזרחות, שכשאתה באזרחות ואתה מגיע לאיזושהי עבודה ויש מעליך בוס, אז לא עושים לו בית ספר כמו שאת עושה לכל מי שמסביבך ומעלייך כרגע. צריך להיות הרבה יותר סבלניים כדי שלא יעיפו אותך. בסופו של דבר, מהרגע שאת משתחררת, כל שקל ושקל זה באמת, יש לו משקל מאוד כבד. וזהו, עוד משהו שאני מאחלת לך, זה עכשיו ששתינו באזרחות, זה שניפגש מלא, ושתהני ותצליחי למצות את עצמך, ואת יודעת שאת החיים שלי, וזהו. בהצלחה נשמה. עד חיים שלנו. עוד שלנו. שחרור. שחרור. קל, למרות שאת יכולה לחכות עם זה קצת. 8 חודשים. 9 חודש קל, אני ואת יוצאים כמו ביום ההוא, את זוכרת לפני 21 שנים? סתם חיים שלנו, תהני, תעשי חיים, תצאי לבלות, לשם שינוי. תשתחררי מכל הקשב המפקדת, הקשב הסמלת ומה שלא היה לך שם. ישר אל החיים אמיתי. מעריכה אותך מאוד על מה שעשית בצבא ומאחלת לך דרך של הצלחות, של הגשמת חלומות ומטרות, ואל תישארי בבית, פשוט אל תישארי בבית יותר מדי. זהו ממוש, שיהיה לך אזרחות נעימה, מועילה וכיפית. המון הצלחה, ואנחנו מחכים לך. זהו. תחכו לי עכשיו. הוא לא מחכה לך עדיין. יאללה, ביי. עדנה היפה שלי, אני מאחלת לך המון בהצלחה, שתשאפי תמיד גבוה ושתהיי בדיוק כמו שאת, כי אין עלייך בהבטחה. יאללה, תתחילי לחסוך כסף לטיול הגדול ולכל מה שתרצי. תמיד תדעי שהכל תלוי בך ואני בטוחה שתגיעי גבוה. אני אוהבת אותך ומתגעגעת אלייך מלא. נשיקות חמות מחיפה, ויאללה כבר שיגיע היום הזה. טוב, נטלה. זה מצחיק להיזכר מה הרגע הראשון שראיתי אותך, כי זה בעצם היה... היית נראית לי כמו איזו דמות ככה מרשימה, שבאת לקורס סוד, וכזה הסתכלתי עליך ואמרתי כאילו, איזה בחורה מגניבה. ותפסתי ממך ממש, וכזה... כזה במחווה וראיתי אותך כזה עם תרזה בפלוגה שלה, ותמיד כאילו ראיתי אותך, וכאילו זכרתי את הרגע הזה שראיתי אותך אז, ואמרתי כאילו איזה בחורה מגניבה, כאילו אדירה. ואז הגעת לפלוגה, וכזה יצא לי במקום כזה של לתפוס ממך וטיפה כזה להתבייש, ככה להכיר אותך לעומק, מעבר לקטע החיצוני של איזה מגניבה את. וזה כזה, ואת באמת דמות, כאילו את
כריזמטית ודומיננטית כזאת, מרגישים אותך בכל מקום שאת מגיעה, ואת כזה, יש לך נוכחות שלך כזה עד הסוף, איפה שאת נמצאת כזה, כזאת פייטרית. וזהו, כל משפט כזה שאת אומרת הוא דוקר כזה, כאילו כיף לדבר איתך, כיף להתייעץ איתך תמיד, כי כזה, כאילו, את יודעת מה את אומרת כזה. וזהו, אני שמחה כזה שיצא לנו להתקרב, ושאני יכולה לדבר איתך תמיד הכי תכלס, ולעשות שטויות וכאילו צחוקים, ולהמציא סיפורים שלמים, כאילו, צ'אס אותך באמת הכל, ואני ממש ממש אוהבת אותך, וזהו, נהיה בקשר באזרחות. לסמלת המוסלמית, אני רוצה לאחל לך המון הצלחה באזרחות. לימדת אותי הרבה בתקופה כל כך קצרה, וזהו, תודה. בהצלחה! החיים שלי שיהיה לך שחרור קל, שתצליחי באזרחות, תסתרי לכולם להשמיץ איתך גם באזרחות. מה היית בשבילי? את יודעת מה היית בשבילי? היית הגור שלי, האלוהים הקטן שלי, המפקדת הכי מיוחדת והכי טובה שיש. כזה החלק ההגיוני שבי, אם אני הייתי אומרת את כל הדברים בצורה כזאת, את היית לוקחת את הדברים שלי, מסדרת אותם, עושה את כל הדברים בלי עצבים, ואומרת אותם בצורה הכי מושלמת שיש. וזהו, תמשיכי להיות האחות הגדולה שלי, להיות באמת הבן אדם הכי קסום שיש. וזה לא פרידה, אני עדיין נשארת איתך בלב, ואני אוהבת אותך המון. עדן, סמלת יקרה שלי, הרגע שחיכית לו ממש הגיע, שזה ממש מרגש. וואי, פשוט, אני ממש שמחה שהייתי איתי במחזור הזה, שעברנו אותו ביחד, למרות שהיו רגעים שהיו קצת יותר מורכבים ופחות הסכמת ויותר הסכמת ויותר עצבים ופחות עצבים. אבל באמת אני שמחה שאת היית איתי ברגעים האלה. את פשוט בן אדם עוצמתי, מלא כוח. תמשיכי ככה, ואני בטוחה שהאזרחות תאיר לך פנים, ותמשיכי בדרך שלך עם המלחמות למה שאת מאמינה ולערכים שלך, ועם הרבה כוח ועוצמה שבאמת כאילו את מפיצה לכל מקום שאת רק דורכת בו. אז זהו, שיהיה לך מלא בהצלחה בהמשך, ואני באמת שמחה שהיינו בחצי שנה הזו ביחד. אוהבת אותך. היי עדן! בטוח עכשיו תופתעי, לא? נותן היפה שלי, אמנם אני לא אחת של סרטונים וברכות, אבל בשבילך זה הכל, את יודעת כמה את מיוחדת ומה עברתי איתך. אז ככה, אני מאחלת לך בהצלחה באזרחות, אני סומכת עליך ובטוחה שתצליחי בהכל. את בן אדם מיוחד, יש לך מלא רגש, מלא נתינה, מלא עוצמה. אין ספק שבאמת את המתנה שלי בצה"ל. אני שמחה שזכיתי להכיר אותך, את היית אחת המפקדות הכי טובות שלי. אמנם הייתי המחזור הראשון שלך ועשיתי לך חיים לא קלים, אבל עברת מבחן במלוא המובן המילה. זהו, אני סומכת עליך שתצליחי, שיהיה לך רק טוב. אני מאחלת לך שתלכי תמיד בדרכים ישרות ושאלוהים יהיה איתך, ואני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. שלום לעולם. וואי, אני בשוק שאת משתחררת, זה אחד המוזרים. וואי, באמת מוזר. עדן! אז דבר ראשון, רציתי להגיד לך שאני חולה עלייך. זה דבר ראשון, לפני הכל, שאני חולה עלייך. דבר שני, סתם בא לי להגיד לך שאני ממש מרגישה איתך פספוס. כי קורס סוד, תכלס היינו ביחד 3 חודשים, לא היה לי מושג מי את, לא היה אכפת לי גם, לא התנרת לי איזה משהו. ואחרי שהכרתי אותך כאילו באמיר אמרתי וואי, ואיזה פסה שלא הכרנו קודם, איזה אדירה היא. וואי, באמת פספוס. אבל אני שמחה לפחות על הפרק זמן הקצר שכן יצא לנו כזה להיות ביחד. אני חושבת כזה מלאת שמחה, מלאת אנרגיה כשבא לך. אבל מפוצצת שמחה, אור כזאת מהירה לכל מקום, מקצועית ממש. כשאת עומדת מול המחלקה בפלוגה מלא, אני גם מפחדת. ומעבר כאילו לפחד וליראה שיצרת, אלא גם כזה אכפתיות, אהבה לחיילים, אהבה לתפקיד. סתם ממש מיוחדת בעיניי, את גורמת לי, גרמת לי הרבה פעמים לחשוב על בדיחות ויכוחים שהיו לנו, כזה בקטע טוב, ממש גרמת לי לחשוב על דברים מפרספקטיבה שונה. זהו. וגם בא לי להגיד שאני
אני חייבת להזכיר את הסמלת שלי המושלמת, שאתם פשוט הזוג הכי חמוד בעולם. והלוואי שתישארו חברות גם אחרי מלא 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 זמן, כי זה ממש חברות מיוחדת. וזהו, יכולה עלייך נשיקות. עדן, חיים שלי, המון המון מזל טוב לרגל השחרור, מאחלת לך את כל הטוב שיש בעולם, במיוחד באזרחות, אוהבת אותך, בטוחה שתצליחי בחוץ, זה הרי ברור. פיס, דודה, אוהבת. טוב, וואי, עדן אמרה, השם והאגדה בשבילי. לדעת שמהיום שהתגייסתי היא הייתה היא המנטורית שלי והשותפה לדרך. לימדה אותי מה זה פיקוד, מה זאת אהבה ללא תנאים, מה זה עבודה בסגל, מה זה חברה, שאני יכולה לסמוך עליה בעיניים עצומות, שתבוא בשבילי לכל מקום שאני ארצה ובידיים פתוחות לחבק ולהכיל ולהקשיב להכל. האזרחות מחכה לך ואני שם, עצוב לי שאת עוזבת אותי, סוף סוף שאני מגיעה אלייך, אבל כל כך יודעת שזה המקום בשבילך ושתמצאי את עצמך שם ושתשגעי את העולם גם בחוץ. אני אוהבת אותך המון ושיהיה לך בהצלחה. היי עדן, אני יודעת שאת ממש משתחררת וביקשו ממני לצלם לך סרטון. אז קודם כל רציתי לאחל לך ממש בהצלחה המון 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 המון. תצליחי לאזרחות ותדחפי אותה ואני יודעת שתעשי את זה. נראה לי שהכרתי אותך די בתחילת השירות הצבאית שלך וזה גם היה המחזור פיקוד הראשון שלי וממש ראיתי חיילת פולטת בעיקר באסרטיביות שלה, בחוש מחשבה שלה ובעיקר בזה שחשוב לה להביע דעה והרבה פעמים לתת את הפה שלה וזה לא ברור מאליו ונראה לי שצפיתי בך קצת מרחוק גם בפיקוד וראיתי חיילים שהולכים עם עיניים עצומות אחרי המפקדת שלה ובמיוחד במחזור סער של בנים שהצוות שלך יריץ אותך שאין דברים כאלה וזהו, אני ממש מאחלת לך המון בהצלחה ואת מהממת ואני רואה כמה רחלי אוהבת אותך וכמה היא קשורה ממך ואני יודעת שכשרחלי אוהבת אנשים אז יש לזה סיבה וזהו, מאחלת לך המון בהצלחה אהובה שלי, זהו, אז יום שחררת כאלה מובן, זה באמת הגיע כבר עם כל הצעקות שלה עד מתי שלך, אז באמת הוא הגיע ממש כאילו לאחל לך בהצלחה כזה, כאילו אנחנו ביחד כבר 2 מחזורים וכאילו באמת להגיד לך שפגשתי בן אדם עוצמתי בטירוף וכאילו את באמת אדירה, יש בך, את כאילו אומרת דברים בפנים והכי דוגרי וכל הכפות שקיבלתי ממך זה היה כאילו הכי במקום בעולם ושני את כאילו, נכון את לא מראה לכולם אהבה ואת לא מראה כמה את אוהבת ולפעמים את תוקצת יותר ממה שאת נותנת אהבה אבל באמת כאילו מרגישים שכשאת אומרת משהו אז את אומרת אותו באמת באמת ממקום אמיתי וכזה יש לזה באמת משמעות וזה לא סתם ככה. אני אוהבת אותך מאוד, למדתי ממך המון המון אם זה לדעת להגיד את הדברים ואם זה ללכת בדרך שלי, כאילו לא משנה מה גם אם היא קצת חצופה הייתי אומרת זהו, אני ממש אוהבת אותך המון המון אחרי לך בהצלחה, אני אפגש בתאילנד וזהו, נשיקות שחורקי יפה שלי נראה לי שכדי להמחיש כמה היית משמעותית בשבילי אני אגיד שהשירות שלי לא נראה אותו דבר בלעדייך אני חושבת שאת מיוחדת, הכי מיוחדת, נכנסת לכולם ללב היית משהו מיוחד במחווה, ללא ספק אני לא חושבת שיש מישהו שמעללים אותו ומשבחים אותו כמו שמשבחים אותך וזה יישאר לו עוד הרבה זמן גם אחרי שכבר לא תהיי שם זהו, אני חושבת שזה פשוט יגרום לך להצליח בכל מקום שתהיי בו, לא משנה איפה, כי זה האופי שלך וזה מי שאת. ואני מאוד אוהבת אותך, ואני מאחלת לך שתמיד תחייכי, ושלא תפחדי לקחת סיכונים. זהו, אני אוהבת אותך ממש. חמודה קטנה. זהו, יאללה, את משתחררת. היום הגיע, אין יותר ימים שחורים בחיים שלך, הכל טוב ושמח. אני מאחלת לך מלא בהצלחה. תהני בכל מה שתעשי, קחי את הזמן, תשבי בבית, תראי טלוויזיה, אל תעשי כלום עד שתרצי ותביני מה את רוצה מעצמך. תהני מהחיים, הם כיפים, הם גדולים. תלכי בלב שלם שישר פה דרך ארוכה מאחורייך ועשית את זה בצורה מדהימה. זהו, אני אוהבת אותך המון, באמת שאני חולה עלייך ומלא בהצלחה. קחי לך זמן. טוב, עדן,
קודם כל, שיהיה לך שחרור קל. נתחיל הרבה לפני זה. שמחנו להכיר אותך, על משהו מיוחד. בדיוק כמו, איך קוראים מסוג שוקולד הזה? נוטלה. עד וזליגר, משהו מיוחד. ביחד וגם לבד נחמדה ממש. עדן, אין, את יודעת, קסם אישי והרבה אהבה. איך החיילים היו מסתכלים ואומרים, אפילו כולם, אפילו עומר בבא רצה להיצמד אלייך, אפילו לא לבורה אלייך. החיילים, אין דברים כאלה, באמת אין דברים. צוות שמונה, צוות חזק. תמיד. הענקת את זה לסמלת הבאה שמורשה אותך. קיצר, חיים שלנו. אוהבים אותך מאוד. באמת אנחנו אוהבים אותך. אי אפשר, סיבכת אותי עם פעמים האלה. שיהיה לך הרבה הצלחה באזרחות. באמת שיהיה לך בהצלחה. שמחה, אושר, בריאות. ידיים חפה. דבר ראשון, סוף סוף את כבר משוחררת, היא הצעירה. ועכשיו את תראי כמה שהחיים מושלמים וטובים יותר. אני מאחלת לך המון המון בהצלחה, אני בטוחה שתצליחי בכל דרך ובכל מקום שתהיי בו. אני רוצה להגיד לך גם שאני מאוד מאוד גאה בך על התפקיד הזה שכל כך רצית ושקיבלת אותו. ולפי מה שראיתי ולפי מה שמספרים ולפי מה שאני באמת גם סומכת עלייך, אז אני יודעת שאת עשיתי את התפקיד הזה בצורה הכי טובה שיש ועל הצד הכי טוב שיש. וזהו, אני בטוחה באמת שתצליחי באזרחות ובכל מקום שתהיי בו, וזהו, אני אוהבת אותך המון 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 המון. עדן, וואו, איזה כיף שאת משתחררת. טוב, אז אני רציתי לאחל לך לקראת השחרור הקרב ובא, שסתם באמת כזה תסתכלי אחורה וכאילו כמה עברת ואיזה דברים מטורפים עשית בשירות שלך, וזה ממש כיף נראה לי לסיים ככה 2 ולדעת שעשית כל כך הרבה דברים ושיש כל כך הרבה אנשים שנגעת בהם, ופשוט לאחל לך שתמשיכי באזרחות את הדברים שאת אוהבת לעשות ותהני מהחופש, ובאמת באמת רק טוב. עדן! מזל טוב, את משתחררת, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, תהני באזרחות, תעשי חיים, תבלי, תגשימי את כל החלומות שלך, באמת מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. היית סמלת מספר 1, באמת תודה על הכל, היית איתנו בכל הרגעים, תמיד ידעת להגיד לנו את הדברים הנכונים בזמן הנכון וברגע הנכון. מאחלת לך המון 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 בהצלחה באזרחות, ואוהבת אותך, ובטן, תשתחררי כבר, מתי יגיע תורך? סתם אוהבת אתכם, נכלה. עדן שלי, את יודעת מה בשבילי, כאילו, אני מהרגע שעברתי למח 2, החיים שלי בפלוגת צה"ל נהיו פשוט הרבה יותר טובים, וזה מלא בזכותך, כי את היית תמיד כזאת אחות גדולה, כזאת אימא שחורה, כזאת, סתם באמת חברה, ואת יודעת כמה אני אוהבת את השקט שלך, את הצניעות שלך, וכמה אני מעריכה אותך כמפקדת. לא זכיתי לראות אותך כסמלת, באמת לא זכיתי, אבל אני בטוחה שהיית מדהימה, וכאילו, זהו, מעבר לזה, אני מתה על הבן אדם שאת, באמת תמיד הערכתי אותך מאוד, ולמדתי ממך מלא. וזהו, יאללה, הגיע הזמן לך להשתחרר אחרי שנתת מלא מעצמך. מה זה נתת? כאילו, אין, כאילו, זה נשמע עכשיו פלצני, אבל באמת, עדן, כאילו, תמיד תתנדב לכל דבר. תמיד עשית, תמיד כאילו לקחת את האחריות, תמיד היה אפשר לסמוך עליך כזה. כולם כזה עצלניות, ואת תעשי את זה, כאילו, וקיצור נתת מעצמך, הגיע הזמן קצת להשתחרר ולעשות מה שבא לך. וזהו, אני אוהבת אותך ממש ממש ממש, ואת תמיד בלב שלי. וזהו, אוהבת. תודה ענקית, תודה על 2.5 מאוד מדהימים בעיניי, ומאוד משמעותיים, באמת שהיית סמלת שבאמת רק מקשיבה ורק תומכת ורק אכפת לה מהחיילים שלה ולא מוותרת וגורמת לנו להיות באמת הכי טובים ולחשוב שאנחנו מצוינים וכאילו באמת כאילו אכפת לה רק באמת מהחיילים עצמם ולא מעצמה. רציתי לאחל לך המון המון בהצלחה באזרחות, שתלכי בדרכים שאת מאמינה בהם, שאת רוצה, שהכי טוב לך שם ושתגיע הכי רחוק שרק אפשר, ומעריכה אותך ואוהבת המון. אשתי, חשוב לי לאחל לך המון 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 בהצלחה באזרחות. אני גרועה ממש בדברים האלה, אבל בשבילך אני עושה את זה, ואני כבר אעשה לך משהו, אבל זה נראה שאני בוכה ומגרד לי בעין. שתדעי שאני ממש אוהבת אותך, והיית חלק ממש משמעותי בשבילי בשירות. זהו, מה נתברר? לאחל לך בהצלחה ממש, ועצוב לי, אבל אני שמחה בשבילך ואני אוהבת אותך מלא מלא מלא. עדן חיים שלי, סוף סוף את משתחררת, הגיע הזמן באמת. מאחלת לך הרבה הצלחה באזרחות,
ותשמרי על קשר עם החברות מהצבא. היה לך שירות מהמם, באמת. היית מדהימה, אוהבת אותך המון. היי, בובה שלי, ברוכה הבאה למשפחת האזרחות. שמעתי עלייך רק דברים טובים מאז שהשתחררתי, כמה שאוהבים אותך וכמה תותחית, וזה לא מפתיע אותי כי תמיד היית מאז שהגעת אליהם. אז אני מאחלת לך מלא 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 בהצלחה באזרחות. צריך להיות עם ראש על הכתפיים, וזה בדיוק את, אז אני באמת סומכת עלייך. נוטה לקטנה שלה, איזה ימים היו. וזהו, ואני מתגעגעת עלייך מלא מלא לקשיחות האהובה שלך, ואני כאן עדיין לכל דבר. וזהו, שלקחת מלא מלא שירות רבות, ובהצלחה. עדן הייתה המפקדת הראשונה שלמדתי ממנה, שחוויתי ממנה פיקוד, מפקד 3 האגדית, שאחר כך גם אני נהייתי מפקד 3 אחריה. ואני אוהבת אותה המון, והייתה מאוד... גם בקצת עבודה שעבדנו ביחד כמה חודשים, ועד אחר כך שהייתה סמלת באמיר, ועדיין הייתה כל כך משמעותית בשביל הפלוגה ובשבילי, ואני כל כך אוהבת אותך, ואני רוצה שלך בהצלחה. ולאן שתלכי תמיד, תלכי עם החיוך המהמם שלך ועם ה... אתה יודע מה? וואי, תמחקי את זה רחלי. וזהו, אני אוהבת אותך. עדן, בהצלחה בהמשך, אוהבת אותך. מאחלת לך רק טוב, ואת יוצאת לטייל או ללמוד. אם את יוצאת לטייל ואת יוצאת לטסה לדרום אמריקה או לתאילנד, אז תחי איתך מצלמה כי את צריכה לתעד כל רגע. טוב, את חייבת לתעד כל רגע כי אין כמו פעם ראשונה, את חייבת לתעד את זה. ובהצלחה באזרחות ובמה שתעשי בהמשך החיים, אוהבת אותך. עצרתי אותם, אז אני חייבת לעלות לרכב כי את חייבים לנסוע. ביי! קר פה! את גברת, ותמיד הרצתי אותך בפלוגה, ואני עדיין מעריצה שלך, והלוואי והיית חברה יותר טובה שלי, והמון המון בהצלחה. תהיי באמת מודל לחיקוי תמיד של כל העולם הזה, ובחוץ באזרחות בטוח. ואני מאוד מאוד אוהבת אותך, ואני מאוד מתגעגע, ואני אבוא אלייך לחיפה ונעשה קצת כיף. אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה באזרחות. שתטוסי כולנו יודעים, דרום אמריקה, תפסי אחרי זה חתיך אחד, תחזרי לארץ איתו ועם משפחה שלו, ותביאי איזה בן דוד משם. וזהו, אני רוצה לאחל לך בהצלחה בהמשך, בכל דרך שתפני, שתמיד תשיגי את מה שתרצי. וזהו, אוהבת אותך. מחכה ליציאות שלנו ביחד. את הכי בעולם, רגע לפני שאת משתחררת מהצבא ויוצאת לאזרחות, רציתי לאחל לך המון בהצלחה. רק שתדעי שאני מאוד אהבתי אותך לאורך כל התקופה הזאת של הקורס, ואני בטוחה שגם כל המחלקה. תמיד היה חשוב לך כל העניין הזה של החברות והגיבוש, ואני חייבת להגיד לך שהצלחת. אני מאוד אוהבת אותך ומזמינה אותך לטקס סיום שלי, ואני מקווה מאוד שתבואי, אז בהצלחה. עדן, קודם כל מלא בהצלחה, עשיתי את זה פה בנוף יפה בשביל גם חצי מיך וחצי כזה, את יודעת, יפה. אני לא אכפור לך, פשוט כזה ישר עולה לי ראש מחזור שני שלנו מפקדות מחלקתיות ביחד, שכשנו היינו חולות והיה לנו ממש כיף וצחוקים, ואת פשוט באמת אחד האנשים הכי מיוחדים שאני מכירה ואני אוהבת בך, וכל הדברים האחרים אני אגיד לך ביותר פרטיות. אבל את באמת מהממת ואת לא מבינה כמה אנשים השפעת בשירות הצבאי שלך, והלוואי שאת תמשיכי גם באזרחות ואני אוהבת אותך. טוב, מתוקה שלי, משתחררת, וזה רגע ממש מרגש, כי אני זוכרת אותך מהיום הראשון שלך בצבא, שהגעת מהבקו"ם כזאת מתוקה וקטנה, אז אני רוצה לאחל לך קודם כל בשעה טובה. אין לי ספק בכלל שעשית שירות מדהים ושהמפקדים שלך זכו בך, כי אני יודעת שאני בחודשיים הקצרים האלה שפיקדתי עלייך ממש זכיתי, וגיליתי בן אדם עם רגישות וחוכמה והרבה אהבה לחברות שלה, אז אין לי ספק שתצליחי בחוץ במה שתבחרי, ואת גם בטח תבחרי במשהו מיוחד שמתאים לך. זהו, בהצלחה, אני אוהבת אותך המון, מאחלת לך רק טוב בדרך החדשה, וגאה בך על כל מה שעשית עד עכשיו, כי עשית המון. לעבוד עם האוכלוסיות האלה זה לא פשוט בכלל. אוהבת אותך. עדן! היי, עולם שלי, ממש לקראת השחרור, כמה מילים טובות. באמת שאת חד פעמית, אחד האנשים
הטובים והמיוחדים שפגשתי. נראה לי כל בן אדם שפוגש אותך רואה ככה איזה קליפה ומשהו אגוז ממש קשה, קשוח. מי שקצת מתקרב ואת נותנת לו קצת להתקרב זוכה לראות בפנים את הדבר הכי עדין ורגיש ואוהב בעולם. אני יכולה להגיד שזכיתי להיות איתך חצי שנה האחרונה של השירות שלי. את קסם. אני חושבת שאמרתי לך את זה מלא פעמים, אבל כל פעם שפתחת את הפה, עצרתי הכל פשוט רק כדי להקשיב לך, כי כשאת מדברת יוצאים לך דברים כל כך יפים וכל כך אמיתיים וכנים. אחד הדברים הטובים שיצא לראות בשירות שלי זה אותך עומדת על חיילים, ופשוט פותחת הלב ואומרת להם דברים כאלה אמיתיים וחשובים. וזהו, אני באמת מאחלת לך הרבה טוב בשחרור, מאחלת להרבה אנשים לפגוש אותך. צי ותחנכי אנשים ותמשיכי לעשות כל כך הרבה טוב, להיות כל כך רגישה ואוהבת, וזהו, אני באמת מאחלת לך רק טוב ואוהבת אותך מלא, ואני פה להכל ומלא נשיקות. לעדן, הסמלת הכי טובה, מאחל לך המון הצלחה בהמשך. עדן, דבר ראשון, את לא מבינה כמה זה מביך, אז מה זה תעריכי את כל מי שעשה דברים בשביל הסרטון הזה, ובכללי אותי, שזה שיא קשה לי, אז ככה, את הרוב אני אגיד לך בפרטי, או לא כשכולם רואים, כי זה ממש מביך העניין הזה, אבל רציתי שתדעי שהיית סמלת מדהימה, ושתמיד ידעת להגיד לנו את המילה הנכונה בחטא כיבוי או סתם. באמת היית סמלת מדהימה, ואת יודעת את זה, יש לך 2 מחזורים שיעידו. בכללי בן אדם כזה, אבל אתה עוד תשמעי על כך. רק צריך לך שיהיה לך שחרור מדהים, שתדעי, תמשיכי לעשות כמו שאת אוהבת ואיך שאת אוהבת, שהעולם הגדול לא יבלע אותך. שהעולם הגדול לא יבלע אותך בחוץ, ושתמשיכי להשפיע על אנשים עם המילים שלך ועם הרגש שלך, כמו שאת עושה כבר עכשיו. זהו, המון בהצלחה. עדן, רציתי לאחל לך מלא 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 בהצלחה. שמעתי שאת משתחררת, ואני זוכרת אותך עוד ממש בתחילת שירותך, קטנה וחמודה. זהו, האזרחות ממש ממש יפה וכיף, ומאחלת לך שתלכי, תטיילי, תהני, תלכי ללמוד. אנחנו בדיוק בתקופת מבחנים, סבל, אבל זהו, אני מאחלת לך מלא בהצלחה, ואני סומכת עלייך, אני יודעת שיהיה לך ממש טוב. אני שמחה לך לשמוע שהיית מפקדת ושהיית בקורס סוד ושהיה לך שירות שהוא משמעותי. וזהו, שאני מקווה שהיה לי גם חלק קטן, וזהו. היי עדן, בא לי להגיד לך כמה דברים. אז לא יודעת איך ומתי זה קרה, אבל איפשהו בתקופה האחרונה פשוט נהיית חלק חשוב בחיים שלי, ופשוט בן אדם שאפשר להישען עליו. ליווית אותי בכל דבר, באמת גב, ובכל סיטואציה ישר חשבתי מה עדן תחשוב על זה ומה עדן תגיד על זה, ובאמת תמיד ידעת לתת את העצות הנכונות. יש לך משהו ממש מיוחד בחשיבה, כל כך פרופורציונלית וכל כך מחוץ לקופסה. כל אחד צריך עדן קטנה בלמטה של הראש שלו. פשוט תודה על כל זה ועל זה שהיית שם בשבילי, ואני אוהבת אותך ואני אתגעגע, ומאחלת לך שתעשי דברים שאת אוהבת באזרחות ותהני ויהיה לך טוב, וזהו. לקבלת הסמלת, מחלקה 1, תימתח בהקשב, 2-3 עדן, יא פעורה, יא צירה מתה, אני לא יודעת שאת משתחררת. אני לא משחררת אותך, אין, המקום שלך זה מכווה. לא מבינה, זה המקום שלך. את, כאילו, לא יודעת, אני אגיד לך למה. איך שאת, הבן אדם שאת, מתאים למכווה. אם זה האמון שאת נותנת באנשים, לא יודע, האמון, הטוב לב שלך שאת מפזרת. אני לא חושבת שיש עוד אנשים כמוך, ואני ממש שמחה שזכיתי להיות באמת החיילת שלך. את לא מבינה באיזה קטע. שמחה שהכרתי אותך, שאני זכיתי לטוב לב הזה ולאמון שנתת בי בהתחלה, עם זה כל ההתחלה הזאת לא הייתי ראויה בכלל להיות הסמלת שלך להתנהגות שלי בהתחלה, והגעת מהגימלים שלך, חתיכת חצופה, ופשוט בחרת בי ואמרת לי כי אני מאמינה בך. אני יודעת שהתנהגות שלך לא הייתה זה, אבל אני מאמינה בך,
אתה יודעת את המורה שלי, שאתה מודל חיקוי שלי, אין מה לעשות, אתה הוושע שלי. ואני אוהבת אותך מלא ומאחלת לך המון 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 בהצלחה, ותטוסי לאתיופיה ותעזבי את תאילנד בצד, עזבי אותך, טוסי לאתיופיה, תהני, ושיהיה לך המון המון בהצלחה באזרחות, ולא יודעת, אני מאחלת לך פשוט את כל הטוב שיש בעולם, כי אני אוהבת אותך מלא ושמחה על מי שאת והכל, וזהו. המון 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 בהצלחה. עדן, האהובה שלי, יקרה, אני מאחלת לך המון בהצלחה לקראת השחרור. מאחלת לך שתמצאי את הדרך שלך כמה שיותר מהר. ותצליחי, אני כאן לכל דבר שתרצי. תמשיכי להיות מדהימה, אישיות מופלאה וכובשת כמו שאת. וזהו, באמת כל דבר שאת רק רוצה, אני כאן. שלי, שיהיה לך שחרור נעים, קל וכניסה מהירה לאזרחות. שתמשיכי להיות אותה עדן שאני מכירה כבר המון זמן לצערי. זהו, שתתחילי להיות בדודה ראויה כבר למשפחה שלך, ותשמרי איתנו על קשר. וזהו, מאחלת לך שתהיי משמעותית בדיוק כמו שהיית משמעותית לחיילים שלך בתור מפקדת בסמלת. שמחה שיצאנו לפקד יחד. וזהו, טוב, אז אני אסכם. ואגיד שאני ממש ממש אוהבת אותך, את כבר יודעת את זה, ואת באמת חשובה לי מאוד. מקווה שהצלחת להבין אפילו בקצת כמה משמעותית את. ובגלל שאני לא אובייקטיבית, אז כדי שתראי שזה גם בחיים של הרבה אנשים אחרים. אני אוהבת אותך ממש ממש, ושמחה על שהייתי חלק מהדרך המטורפת שעברת. זהו.